אתם יודעים? בדיוק לימים אלה נכתב בפרקי אבות, מסכת אבות, פרק א', משנה י'. זה א' י', זה ארץ ישראל ממש. שמעיה ואבטליון קיבלו מהם. שמעיה אומר, אהוב את המלאכה, ושנא את הרבנות, ואל תתוודע לרשות. איפה הדוגמה הכי טובה לדבר הזה? למשנה הזאת. ההתקפה מעזה. שימו לב, 7 שעות. המדינה לא עושה כלום. אם לא האזרחים היו קמים ומצילים אותנו, לכו תדעו אם הם לא היו מגיעים אפילו עד לב תל אביב. בואו נפרק את זה. מה הוא אומר בעצם? אהוב את המלאכה. מלאכה מהשורש מלאך. אהוב אחד את השני. מלאכים אנחנו. לקיים מצוות. לעשות טוב. להיות רחמן. ולאהוב אחד את השני. ושנא את הרבנות. מה זה אומר? כל מי שהוא ריבון, לא משנה מאיפה, לא משנה מאיזה דת, לא משנה איזה מנהיג, לא משנה איזה מדינה, לא משנה איזה מוביל דעה. מה שמעיה ואבטליון מנסים להגיד לנו? ואל תתוודע אל הרשות. תראו את הפוליטיקאים שיש לנו, את הכנסת היפה שיש לנו, 120 חברי כנסת, רמטכ"ל, אלופים, ביידן, משחטות, לוויינים, תצפיתניות, הצבא הטוב ביותר בעולם. ובסוף, ב7 לאוקטובר 2023, קיבלנו הפתעה שהקדוש ברוך הוא הפתיע אותנו. רצה להראות לנו ששום רשות לא יכולה לעזור לנו. אף אחד, אבל אף אחד. לכן אין לנו על מי לסמוך, אלא רק על אבינו שבשמיים. ודעו לכם, אנחנו בימים של גאולה, אנחנו בימים של משיח. הרב ניר בן ארצי אומר שזו המלחמה האחרונה, אחריה יהיה רק משיח וסנהדרין. למה בעצם אני אומר הרב ניר בן ארצי? זה האיש היחיד בעולם שאומר, בורא עולם אומר לי להגיד לכם, בורא עולם מוסר לכם. זה איש שמדבר עם השמיים 32 שנה. רוצים להאמין, תאמינו, לא רוצים להאמין, אל תאמינו. אני צריך חייב להגיד מה שצריך להגיד. אני אומר שאני יודע מה שאמרתי לעם ישראל ולבורא עולם. יש נביא בישראל, תעקבו אחריו. אנחנו בימים גדולים של גאולה ומשיח, והוא מוסר לנו את המסרים האמיתיים מבורא עולם. מה שמורים פה עכשיו סגור וסגור ב100%, אני לא מדבר בערך. או אולי, הוא בעזרת השם. כי הוא בעצמו מדבר. שהשלב הבא, התגלות מלך המשיח. שהשלב הבא יצא מלך המשיח בן דוד, ינהל את מדינת ישראל ואת העולם.